המשבר הכלכלי כבר מזמן עשה עלייה וכולנו מרגישים אותו בצורה כזו או אחרת. תופעת המשפחה שמהדקת את החגורה המורגשת לכולם, והיא כנראה גם גדולה יותר מגל הפיטורין. החופשה המשפחתית מתקצרת, מסע הקניות מצטמצם, ולפני שאנחנו מגהצים את כרטיס האשראי, אנחנו חושבים יותר מפעמיים. במצב הזה, גם הילדים במשפחה צריכים לשלם את המחיר ולקצץ. מספר ההורים שלא מצליחים לשלם לבתי הספר ומספר התלמידים שאנחנו מנסים לעזור להם שיצאו לטיולים למשל, מרגישים את זה בגבייה של בית הספר. אני מרגיש המון פניות, אני בסך הכל 3 חודשים בתפקיד כיושב ראש ואני מרגיש המון פניות מהורים. היקף הביטולים לדוגמה של חוגים במהלך חודש פברואר היה גדול יותר מאשר שנה שעברה. זה משהו שאנחנו עדים לו בכל הרשת. אני שומע את זה גם מהעמיתים שלי לעבודה. שהמגמה הזאת קיימת, והיא יותר מבשנה שעברה. הילדים בבית צריך לספק להם תעסוקה, לעשות עוד. הוציא את הילד לעוד יומיים של טיול בסדר גודל של כמעט 300 שקל, זה לא משהו כל ההורים יכולים לעמוד בו, ואנחנו מרגישים את זה. ראית מגמה של שינוי? יש יותר אנשים שבאים לבקש הנחות, יותר אנשים שמתקשים לצאת לטיולים? יש לנו ילדה שחוץ מהסבסוד שאנחנו נתנו ברמה העירונית לכל הילדים, קיבלה עוד 50% הנחה בתוך המתנ"ס כדי שהיא תוכל לצאת לטיול הזה. בחודש האחרון יצאו מבית ספר, מאיזשהו בית ספר, כיתות י', קרוב ל100 ומשהו ילדים, שמתוכם 25 ילדים בעצם אומנו על ידי בית הספר, ודאגנו להם גם לחטיפים וסנדוויצ'ים. יש הרבה מקרים שבו אני רואה ילד שאומר, אני מת מרעב, יש לך שקל או 2 להביא לי למועדון. ילד שבא למועדון ילד שבא למועדון ואומר, אני צריך שקל או 2, אפילו יותר מזה, מבקש מאיתנו שנזמין פיצה. שלא קולט הקטע כי זו אחת עליה, כל שבא עליה, כל בסלע. הפעילות כאן לא עולה כסף, יש כאן פעילויות מסוימות שהן יקרות לנו להפעיל אותן, ואנחנו גובים עליהן תשלומים סמליים. לצורך העניין במסיבות אנחנו מחלקים שתייה חינם ולא מוכרים את השתייה. יש פה מיני בר, מים בחינם שהם יכולים לשתות. דברים גדולים שרצינו לעשות, אירועים שיש בהם הרבה השקעה כספית, אירועים שדורשים כסף מהילדים עצמם, אנחנו קצת מצמצמים בהיקפי הפעילות. זאת אומרת, לוקחים סכומים סמליים או שמשנים בכלל את הפעילות כולה. יש לי חושה לרגלנים, אבל הגיע הזמן להזיז את הבנים. הילד הבודד שילם פחות כסף? הילד הבודד, לא משנה כרגע מה מצבו, הילד הבודד שילם פחות כסף, בגלל שברמה הגורפת אנחנו יודעים שיש בעיות. אני יכול להגיד שאם הילד נמצא בפעילות חוגית ובפעילות ספורט, אם הוא בגיל המתאים, יש לי כאן כמובן את האפשרות להכניס אותו לטלג'י. מה הוא מציע המועדון הזה? בעצם המועדון מציע פעילות חברתית לצד פעילות ספורט. הפעילות הזאת עולה, היא פעילות בעלות סמלית, ממש, עלות סמלית ממש. החוגים האלה עולים הרבה כסף, יש כאן מדריכים מקצועיים. עולים לך הרבה כסף. הם עולים לי הרבה כסף. ולילד כמה הם עולים? ילד הם עולים בסך הכל, הוא משלם 180 שקלים לשנה. הברייק דנס ההיפ-הופ נכנסים לרקוד לכולם מסתובב הראש ולא התחילו עוד לשתות. זאת שנה שעברה גבינו כסף עבור פעילויות של חוגים, תיאטרון רחוב עלה כסף, חוג היפ-הופ עלה כסף וכן הלאה. והיום? השנה אנחנו למעשה משתדלים שלא. החלטה רשמית הקובעת שיש מדיניות של פעילות חינם לבני נוער לא קיימת. אבל בשטח הדברים מדברים בעד עצמם. ארגוני הנוער משנים את הפעילות שלהם ומתאימים אותה למצב. צמצום בעלויות של הורים לאו דווקא אומר צמצום בפעילות של הילד או הילדה. תבדקו במתנ"ס בשכונה או בתנועת הנוער הקרובה אל הבית ותראו. לרוב אתם תהיו מופתעים. לא בכוח האגרוף. אז אנשים בסרטים לא מבינים מה נהיה. חבורה של רפרים עובדים בשביל העירייה. יש לנו אחלה קצב נפץ. עוד מעט גם ראש העיר יבוא לרקוד איתם.